אתם עונה? מה? לא, זה לא, שמחה לאל. בדיוק, בדיוק, שמחה לאל. דווקא אני לא צריך. ביי, ביי. ביי. תגידו, יוסי, מה אתה יכולה להגיד לנו על התקשורת? משקיעים הרבה סבלנים, אנחנו דואגים, אנחנו מחכים שזה יבוא לידי סיום. הגעתם לבנות היום? זה חמוד. זה מגיע לפרס הרי לביצה. לא, בטח. אנחנו לא מדברים בתקשורת, זה גישור חסי. מה? אנחנו לא מתראיינים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך.